שלום, אנחנו מציינים עכשיו יובל שנים למלחמת יום הכיפורים. היינו אולי רוצים לשכוח, אבל לא ניתן. ולכן יד בן צבי והמכון למחקרי ביטחון לאומי מקיימים תוכנית משותפת שעוסקת בהיבטים שונים של ההתפתחויות שקרו בעקבות המלחמה. היום ענייננו בהתפתחויות הכלכליות והחברתיות אחרי אותו שבר שקרה לנו ביום הכיפורים 73. השאלות שאנחנו עומדים לעסוק בהן הן איך השפיעה המלחמה על ההתפתחויות בעשור שאחריה. לצורך זה איתי שני חברי צוות, דוקטור יעקב ליפשיץ, שעסק גם בתחום המעשי וגם בתחום האקדמי, היה בין היתר היועץ הכלכלי למערכת הביטחון ומנכ״ל משרד האוצר, ופרופסור אריה קמפ, כלכלן פוליטי המתמחה בין היתר בהיסטוריה כלכלית, ועומד בראש התוכנית של האקדמיה בתל אביב יפו. השאלה הראשונה שאני רוצה להפנות אליכם היא, באיזה מצב נכנסנו למלחמה? כלומר, האם זה היה מצב כלכלי וחברתי חיובי או משברי? אריה, בבקשה. תודה רבה. אנחנו נכנסנו למלחמה אחרי שש שנים אחרי מלחמת ששת הימים, אז תרשה לי לפרוס קצת את היריעה לגבי המקום שהיינו. מלחמת ששת הימים פרצה כשנה לאחר מדיניות המיתון של ספיר, ולמעשה הוציאה אותנו מהמיתון. עכשיו, גם לתוכנית המיתון ולמלחמה היו מספר השלכות. ראשית, אנחנו כתוצאה מהמיתון, הממשלה פתחה בסדרה של בחקיקה של חקיקה חברתית שלא הייתה בישראל עד אז, והבשילה שנה שנתיים מאוחר יותר בתחילת שנות ה-70, ומהבחינה הזאת הפכנו לסוג של מדינה סוציאל דמוקרטית בהתאם למודל האירופאי. זאת מגמה אחת. מגמה נוספת היא הכניסה של עבודה ערבית מהשטחים, שגם לה היו השלכות כלכליות וגם חברתיות חיוביות. מצד אחד זה נתן כוח עבודה זול, ודבר נוסף שזה עשה, זה העלה את השכבות החברתיות הקיימות, בפרט את העובדים לא מקצועיים, ברובם מזרחים, דרגה אחת כלפי מעלה, ומהבחינה הזאת זה שיפר את הכלכלה ואת הרווחה שלה בחברה הישראלית. ובאותם שנים שאתה מדבר עליהם, עבדתי עם פנחס ספיר, שר האוצר, שאגב היה המתנגד המובהק, אם אתה זוכר, לנושא העבודה הערבית בישראל. במהלך השנים הייתי בין השאר גם ציר כלכלי בוושינגטון, ועוד נדבר על היחסים הכלכליים שבין ישראל ובין ארצות הברית. בבקשה, תמשיך. כן, זאת באמת הנקודה הבאה, שאני חושב שגם יעקב ליפשיץ יוכל להרחיב עליה, שבעקבות המלחמה, ארצות הברית גילתה אותנו. תקופה קצרה לפני המלחמה הסתיימו תשלומים שקיבלנו ממערב גרמניה, שמימנו בעצם 10 שנים של פיתוח מהיר, והמלחמה מיד לאחריה הפכנו אפשר להגיד מדינת חסות של ארצות הברית, והסיוע האמריקאי הלך וגדל, הוא כמובן גדל בכמה סדרי גודל לאחר המלחמה, אבל כבר לפני המלחמה יחסי התלות והקרבה בין ישראל לארצות הברית התחילו להתגבש. וזה אני חושב המקום שהיינו בו לפני המלחמה. יעקב, איזה סימנים היית נותן בתקופה הזאת? תראה, אני אציג את זה אולי כשחור ולבן. מה היה קודם ומה היה אחר כך. אני חושב שמה שבאמת מאפיין את ההבדל בין שתי התקופות של לפני ואחרי, זה לפחות בשני ממדים שאנחנו אוהבים לתאר באמצעותם משק. כשמדברים על משק לאומי, יש המון נתונים, אבל שניים הם נחשבים לבולטים במיוחד. האחד זה צמיחה, והשני זה יציבות. יש גם השלישי, שזה התחלקות הכנסות וממד כזה שחברתי יותר. אבל השניים האלה, אין דבר שמבדיל יותר בהתפתחות הכלכלית של ישראל,
שמדברים על הרבה שנים, לא על שלוש שנים לפני ושלוש שנים אחרי, אלא במבט רחב, כמו מלחמת יום כיפורים בשני הממדים האלה. עד 72, מ-1950 ועד 1972, 22 שנה, המשק הישראלי צמח בממוצע לשנה, ב-10% לשנה. למרות שנות המיתון. למרות שנות המיתון זה שנה וחצי. כן. ההשפעה שלהם על הממוצע הרב שנתי של 22 שנה לא היה גדול. היו שנים שבהם צמח 15%. ברור שאם זה 10% בממוצע, אז יש שנים הרבה יותר. ולא היו הרבה שנים שהיה פחות. 22 שנה של 10%. ישראל אז נחשבה לפלא. פלא כלכלי, משום שזה היה ללא אחברה. אחרי המלחמה, אנחנו מדברים על העשור האבוד. ואם תשאל אותי, העשור וחצי האבודים, משום שלמעשה, עד שהתחדשה הצמיחה, אחרי מלחמת, בשנה של המלחמה, ובשנה של אחריה עוד המשק צמח, אבל מ-76 בערך, אנחנו נכנסים באמת לתקופה שנמשכת יותר מעשור, שהצמיחה הממוצעת היא בין 2-3% לשנה. לא יכול להיות הבדל גדול יותר, בין 10% ל-2-3%. הממד השני, ממד היציבות, מן המפורסמות, היינו במונחי אינפלציה של אחוזים בודדים לשנה, והגענו ל-20% לחודש, 400% לשנה. זאת אומרת, זה בכלל שינוי דרמטי ביותר, ששוב, אם אתה מסתכל על הקו ההפרדה בין התקופה של היציבות לתקופה של חוסר היציבות, זה מלחמת יום כיפור. אני רוצה אבל להדגיש, בזה שתיארתי או שאפיינתי את התקופה של לפני ואחרי, בניגודים הגדולים האלה, אני לא אומר שזה בגלל המלחמה. או לא רק בגלל המלחמה. הייתה למלחמה תרומה מסוימת. לדידי, המלחמה תרמה מעט מאוד בשני המישורים האלה. עוד נעסוק בזה, אבל אני רוצה לחזור ולומר שהשנים האלה, השנים שלפני מלחמת יום הכיפורים, הצטיינו גם בתסיסה חברתית חזקה. והתסיסה החברתית הזאת שבאה בין היתר בביטוי בנחמדים או לא נחמדים על הדשא, הפנתרים, וגם הנושא של עלייה רוסית שהתחילה, שני הדברים ביחד, אמנם עלייה שהיא מצומצמת מאוד יחסית למה שקרה בשנות העלייה הגדולה, אבל עדיין הייתה עלייה משמעותית, והחליטת העלייה הזאת הייתה לה השפעה לא מעטה על התוכניות החברתיות בארץ, נכון אריה? בהחלט, אני רוצה גם להגיב לדברים שלך וגם לדברים של יעקב. תראה, מה שקורה, אנחנו, זה לוקח אותי עוד קצת אחורה, אבל רק לרגע. שנות ה-50, זאת שנים שהיו, שהופיינו במדיניות של צמיחה מהירה, התערבות של הממשלה מסיבית בכלכלה, ובשנות ה-60 נכנסנו לאיזשהו תהליך הדרגתי של ליברליזציה, של התפתחות לעולם, אחרי, זה כבר אחרי הקמת השוק האירופאי המשותף, ורוחות האירופאיות האלה מתחילות להגיע אלינו. כן, המילה חשיפה התחילה להיכנס ללקסיקון. בדיוק, ואז גם מופיעה בורגנות הישראלית, הפערים החברתיים מתחילים לגדול, והתקופה הזאת של הגיוס של החברה המגויסת הסתיים, ואנשים מתחילים לפתוח את העיניים ולראות את הפערים שהולכים וגדלים בין יוצאי המעברות, והבורגנים, התל אביבים, האשכנזים, וזה מגיע לסיאו במדיניות המיתון, כי במדיניות המיתון מי שילם את המחיר עליה? העובדים הלא מקצועיים, שם הייתה אחוז האבטלה הכי גדול. עובדי הבנייה דרך אגב, בין היתר העובדים בענף הבנייה, כי ענף הבנייה נכון. באותה תקופה חלקו במשק היה לאין שיעור יותר גבוה מאשר לאחר מכן, והבנייה בעצם המיתון בבנייה, ואני אומר את זה כמי שהיה נוכח בישיבות באותה תקופה, ואני מוכרח לומר שאנשים שהגו את המיתון, כולל משה זנבר, לימים נגיד בנק ישראל, שבעצם היה יועץ הכלכלי הראשי, לדעתי לא העריכו נכון עד כמה ירידה בהיקף הבנייה תביא לירידה בתוצר ועלייה באבטלה. אני מסכים איתך שהתחושה היא שזה יצא משליטתם, כלומר הם רצו איזשהו תיקון, וזה באיזשהו שלב יצא משליטתם וקיבלו מיתון של ממש, וזה גם התחיל להוציא החוצה, את המחאה של הפנתרים השחורים. יותר מאוחר, כן. בדיוק. יעקב, שאלה מספרית קודם. אנחנו מדברים על ההשפעה של מלחמת יום הכיפורים. מה היה אחוז ההוצאה מהתל"ג לביטחון לפני המלחמה ולאחריה?
טוב, בוא נתחיל מזה ששיא כל השיאים, עד היום, היה ב-75, שאז במונחים שאתה מדבר עליהם, אחוזים מהתוצר, כל תקציב הביטחון, גם המקומי וגם התקציב במטבע החוץ, שרובו היה, רובו כחולו היה סיוע, הגיע ל-30%. עכשיו, האמת שהיו פה מדרגות, זאת אומרת, אנחנו בשנות ה-50 היינו סביב 7-8%, באה מלחמת ששת הימים ועשתה את המדרגה ל... של הוצאה ביטחונית או כללית? אני מדבר בביטחון. אני מדבר על המשקל של תקציב הביטחון, או של הצריכה הביטחונית, מהתל"ג, אז זה היה בין 7-8% עד, ששת הימים עשתה קפיצה שכמעט הכפילה את זה, בא יום כיפור, ובעיקר שנים שבאו אחרים, ההצטיידות מחדש. ההצטיידות מחדש, מההחזרה לקשירות, גם באותה תקופה חשבו שהדרך להתמודד עם הלקחים מהמלחמה, זה להגדיל את הצבא, לבנות עוד אוגדות, להוסיף עוד יחידות. כמובן, ההצטיידות בהתאם, וכל זה הביא באמת ל... רמה שאי אפשר היה להתמיד בה, זה היה ברור לגמרי. ולכן השיא היה בערך ב-30% ב-75. 75-6 זה שנות השיא. אני זוכר דרך אגב, כיוון שכתבתי לא מעט נאומי תקציב לספיר בזמנו, שתמיד היינו מציינים עוד לפני המלחמה, כשנטל הביטחון שלנו נגיד 8% או משהו כזה, שבעולם החופשי באותה תקופה זה היה בין 2-4%. ארצות הברית תמיד הובילה באחוזים, כשהמדינות הנורמליות, אני לא מדבר על יפן, או גרמניה, היו 2.5% ואנחנו היינו פי 3-4 מרוב המדינות. תראה, בשיא המלחמה, זה נתון שאולי אין לו הרבה משמעות, אבל בשיא המלחמה קרה, כלומר לפני, נניח ב-87, בעצם אפשר לראות מגמה בהוצאה הביטחונית בעולם, אפשר לראות מגמה רצופה של גידול, אם אולי בין סוף מלחמת העולם השנייה ועד 87 שהתחילה הירידה. אחרי מלחמת הכוכבים. אחרי, כן. 87 כבר היה גלוסנוס ופוסטרויקה, ואומנם ברית המועצות נפלה סופית 89, אבל המאבק הבין גושי התחיל כבר להתמוסס ב-87. השיא במונחים של אחוז מהתוצר העולמי של הוצאות הביטחון בעולם היה 5%, שזה כלל בתוכו מדינות קטנות עם הוצאות ביטחון גדולות, ערב הסעודית למשל הוציא הרבה, או קטר, מדינות כאלה שמוציאות הרבה, שממנות את זה בנפט, וכמובן המעצמות היותר גדולות, במערב אירופה בעיקר, ארצות הברית הייתה באמת כל הזמן בין 4-5%, מלחמת וייטנאם קצת יותר, בשנים אחרות קצת פחות, אבל בסך הכל, הממוצע העולמי היה 5%, כשאנחנו באותם שנים היינו כבר, התופפנו באזור של ה-20%. אוקיי, עכשיו זה מוביל אותי לשאלה הבאה אליך. אתה רמזת קודם שאתה לא בטוח שמלחמת יום הכיפורים, השפעותיה הכלכליות היו כל כך קיצוניות. אבל בכל זאת, התקציב הביטחון וההוצאות הביטחונות היו קיצוניות, כמו שציינת. אז איך אתה מיישב את הסתירה? אז צריך לראות במה גדל. מה גדל? מה שגדל זה בעיקר היבוא הביטחוני, והיבוא הביטחוני שממומן בסיוע אמריקאי. זה כאילו עובר לך מעל הראש, מבחינת ההשלכות הכלכליות של זה. מבחינת ההשלכות הכלכליות, אני מדבר כרגע מבחינת התהליך האינפלציוני. התהליך האינפלציוני נבע מעוטפי ביקוש, לא משנה, אפשר לנתח את זה קצת יותר לעומק, אז היה בהתחלה אולי תקופה של אינפלציה של הוצאות, בגלל מחירי חומרי גלם, וכשהעולם נכנס לסטקפלציה, מה שאנחנו קוראים... עליית מחירי הדלק. מחירי הדלק ומחירים של חומרי גלם אחרים, וכתוצאה מכך הייתה אינפלציה עולמית, זה כמובן נשליח גם עלינו, זה הייתה אינפלציה של הוצאות, אבל לימים ברור לגמרי שעיקרה של האינפלציה הייתה אינפלציה של ביקוש. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על ביקוש, כשאתה מייבא מחוץ לארץ ומממן זה בסיוע, זה לא עושה שום דבר לביקוש. זאת אומרת, הוצאות הקליטה של זה והאימון של האנשים וכל הדברים האלה הם במטבע המקומי. וכשאנחנו מסתכלים על המטבע המקומי, אז אני רוצה להגיד שני דברים. האחד, חלקו בגידול של הוצאות הביטחון היה מאוד קטן, ושנית, עיקרו היה הוצאות על כוח אדם, ולא רכישות במשק.
כך ש... וברור, הוצאות על כוח אדם זה גם כן מקור לביקוש, כן? בגלגול השני והשלישי. אבל הקניות במשק זה מוסיף לביקוש מיידית. ולא היה, לא היה אפילו את הירידה, אם אנחנו מסתכלים מהשיא של 75 כלפי 80 ואילך, יש ירידה בהיקף ההוצאה לרכש, לרכישות מקומיות. יש, בסך הכל ההוצאה בשקלים אין גידול, או גידול הוא קטן, ובתוכו ההוצאה לרכישות. לכן אני טוען, מבחינת התרומה, נקרא לזה, תרומה לא, לא במובן חיובית. במובן השלילי של המילה. במובן השלילי של המילה, התרומה לתהליך האינפלציוני לא הייתה, לא באה מהביטחון, או לא באה בעיקר מהביטחון, או הייתי אומר אפילו התרומה של הביטחון לתהליך האינפלציוני היא שולית. עכשיו, מבחינת הצמיחה, אני חושב שמה שגרם להאטת הצמיחה זה בעיקר, קודם כל יש כאלה שאומרים שאי אפשר להתמיד ב-10% לשנה לאורך זמן. כן, אבל 20 שנה זה די הרבה. מה? אבל 20 שנה זה די הרבה. נכון, אבל, ולכן זה היה צריך באיזשהו מקום להתכנס לרמות יותר סבירות. זה אחד, אבל... אם אנחנו מסתכלים מה גרם להאטה בצמיחה, זה קודם כל האטה בגידול האוכלוסייה, שכתוצאה מכך גם האטה בגידול כוח העבודה, ופריון העבודה. פריון העבודה מאוד מושפע מרמת הוודאות במשק. בתנאי אינפלציה של עשרות אחוזים, לשנה ואחר כך לחודש, אין ודאות. אין ודאות, וכתוצאה מכך אנחנו רואים שהפריון... של גורמי הייצור במשק, הוא כמעט ולא משתנה. ולכן, מה שהביא לאותו עשור עבוד של אינפלציה נמוכה, זה שני הגורמים האלה. של צמיחה נמוכה. של צמיחה נמוכה. כן, אמרת... אינפלציה הייתה גבוהה. אריה, אבל באיזה מידה התוכניות החברתיות שנכנסו בעצם בחלקן, ערב יום כיפור ולאחריו, הם הרי גם תרמו להגדלת הביקושים. אוקיי, אני רוצה להתייחס לסוגיה של העשור האבוד, שאין ספק היה עשור האבוד מבחינת צמיחה, אבל צריך לזכור שקרו שם הרבה דברים שהייתה להם תרומה למה שישראל הפכה להיות בשנות ה-80. ראשית כל, בניין הכוח הצבאי. כלומר, זה הייתה תקופה שישראל הפכה לסוג של מעצמה אזורית, כמובן בחסות אמריקאי. כלומר, אי אפשר להבין, אני חושב שבעניין הזה יעקב יסכים איתי, אי אפשר להבין את מודל הצמיחה הישראלי בשנות ה-70, בלי לקחת בחשבון את העובדה שהיה לנו מקור של מטבע חוץ כמעט בלתי מוגבל. כן, הוא לא היה, כמובן הוא לא היה בלתי מוגבל, אבל הוא היה קרוב לבלתי מוגבל משיקולים אמריקאים גיאופוליטיים, ו... לא רק דרך אגב. לא רק, אוקיי, זה נושא בפני עצמו, זה נושא בפני עצמו. אז ומה שקורה, ישראל הופכת להיות סוג של מכורה לסיוע הזה. כלומר, היא בעצם בונה את כל הכלכלה שלה בהנחה שהיא יודעת שאין לה מגבלות תקציביות. ואחת ההשלכות של זה, שבתקופה הזאת היקף הסובסידיות לעסקים המקומיים מרקיע שחקים, השכר עולה גם במגזר הפרטי וגם בציבורי, כי פשוט יש הרבה מאוד כסף מסתובב, כסף להסתדרות, כסף להשקעות, ובעצם הכלכלה הישראלית בונה את עצמה את התעשייה הצבאית, התשתית של התעשייה הצבאית נבנית בתקופה הזאת, וזה, אתה יודע, אני מרגיש צורך כאילו להגיד שכדי להבין את התקופה גם צריך להרחיב את המבט מעבר ל... למבט של כלכלנים שמסתכלים על כן צמיחה, לא צמיחה, לתהליכים אחרים, שאני לא אגיד, לא יודע אם לקרוא להם תרומה, אבל מבחינות מסוימות, מנקודות מבט מסוימות של האינטרסים הישראלים, העשור הזה לא היה עבוד. הכלכלה הישראלית עוברת איזשהו תהליך של בנייה. אבל בלי פוליטיקה אי אפשר. והרי בסופו של דבר, מה שקרה בעקבות מלחמת יום הכיפורים, זה המהפך. של 77. ולעניות דעתי, המדיניות הכלכלית השתנתה עם הממשלה החדשה. כלומר, המדיניות הכלכלית שהפיינה, למשל, את יהושע רבינוביץ', שהיה שר האוצר אחרי ספיר, מיד אחרי מלחמת יום הכיפורים, ועשה בין היתר רפורמה משמעותית מאוד במס הכנסה,
רפורמת בן שחר למי שזוכר. המע"מ. מה? הנהגת המע"מ. והנהגת המע"מ. כלומר, המערכת הכלכלית עברה תהליך של רציונליזציה מאוד משמעותי. לא, לפני, בתקופת רבינוביץ' במידה רבה. רבינוביץ' כשר אוצר הנהיג שתי רפורמות מיסים. בן שחר זה 75 ומע"מ זה 76. כן, ששתיהן השפעתן הייתה עצומה. צריך להבין, למשל, רק אני אזכיר, שלמשל מס הכנסה, עד אז כל נושא ההוצאות היה פרוץ לחלוטין. ורפורמת בן שחר שינתה את זה באופן משמעותי, דבר שבעצם עד היום אנחנו חיים לפיו במידה רבה, וכך גם המע"מ, שהיה מס הכי הוא המס הכי משוכלל מהרבה מאוד בחינות, הבן אותו אחרי שנשלח מישהו ללמוד אותו בחול, והנהיג אותו בארץ תקופת רבינוביץ', ואז בא המהפך. המהפך, בגין רצה לשים דגש מאוד על נושא החברתי, וארליך רצה מאוד להפוך אותנו לשוויץ. פה דרך אגב יש לי איזה סיפור אישי משעשע, הייתי בישיבה שבה ארליך הציג את המדיניות הכלכלית החדשה, והוא דיבר על הכלכלה החופשית ועל השוויץ וכדומה, אחריו דיבר הנגיד ארנון גפני, שהמשיך בדברים, ואחד השרים, אני לא אזכיר את שמו, כדי לא לפגוע בו, ביקש רשות דיבור ראשון, ובגין שחיבב אותו שר אמר לו בבקשה, והוא אמר, אני מאוד מסכים עם מה שאמר שר האוצר ומה שאמר נגיד הבנק, על הכלכלה החופשית, אבל יש לי רק בקשה נוספת אחת, שלהחליט גם על הקפאת מחירים. עכשיו, אני הגבתי כמוך, וכמעט נזרקתי מהישיבה, כי לא יכולתי להתאפק, בגין שאלתי, מר אלפרין, רצית להגיד משהו? אמרת, לא, נפלט לי, או משהו כזה. אבל את זה הם הכניסו במדיניות הייצוב, הקפאת מחירים. כן, אבל זה לא אותו דבר. כי אל תשכח שהקו שכאילו הובילו אותו היה תחת, אנחנו יוצאים מהכלכלה הממושטרת, הבולשוויקית. הבולשוויקית ביעני לכלכלה חופשית. וזו הייתה התגובה. עכשיו, איך אתם רואים את ההבדל בין המדינות הכלכלית של ממשלת המערך, נאמר כך, עד 77, לבין מה שקרה אחריה? אריה? תראה, אני חושב שארליך, פה אני אגיד באופן אישי, יש לי חיבה, אני קצת חקרתי אותו, ויש לי מאוד חיבה אליו, כי רוב ההיסטוריונים הכלכליים מתארים את הרפורמה שלו ככישלון ואפילו כטיפשות. וההתמקדות היא ברפורמה הפיננסית. אומרים, הוא עשה ליברליזציה וזה היה כישלון, ואיך הוא בכלל ציפה לזה שזה יצליח וכן הלאה וכן הלאה. מה שפחות זוכה לתשומת לב, זה שלפני הרפורמה הפיננסית הזאת, הליברליזציה הפיננסית, הוא ניסה לקצץ את התקציב, מתוך ההיגיון הכלכלי, שאתה חייב קודם כל לעשות קיצוץ לפני שאתה עושה את הליברליזציה, והוא פשוט לא הצליח. הוא לא הצליח כי הוא היה צריך להתמודד עם ההסתדרות ועם אנשי הצבא. כלומר, את כל מה שניסו לעשות כמה שנים אחר כך, הוא ניסה לעשות ב-77. עכשיו, הוא לא הצליח. הערכה שלי, שאין לי על זה בסיס עובדתי במסמכים, שמרגע שהוא ראה שהוא לא יכול לקצץ תקציב, הוא אמר, אוקיי, אני אלך על ליברליזציה, ואז לא תהיה להם ברירה. כלומר, כי לעשות ליברליזציה הוא יכל לעשות בלי אישור הממשלה, וקיצוץ תקציב הוא היה זקוק לאישור, אבל זאת היפותזה, אין לי על זה ביסוס. תראה, לי אין ספק שהכישלון היה תקציבי, בתחום המדיניות התקציבית. זאת אומרת, זה חייב להיות מלווה. בדיוק. ואנשי האוצר ידעו את זה. הוא לא זכה לגיבוי או של בגין. אבל זה לא עבר. יעקב? תראה, אני חושב שאחד החידות שטרם נחקרו, יש הסבר טוב, לא טוב, אבל הסבר טוב, מדוע מפלגת העבודה, שהייתה בעצם בסוג של פרפורי גסיסה, אחרי מלחמת יום כיפורים, נלחמה, אמנם היו בחירות וגולדה נבחרה מחדש, אבל היא התפטרה, ומפלגת הממשלת רבין הראשונה, הייתה ממשלה חבוטה, מוקט, ובתהליך של עיבוד סמכות, או עיבוד מעמד. והתקשתה לעשות דברים לא פופולריים. זה הסבר שיכול להתקבל על הדעת, מדוע באותה תקופה, למרות שרבינוביץ' עשה כמה מהלכים, כן, בסוף 74, אני זוכר עד היום שנדמה לי העלו
את מחיר הסוכר או הקמח באיזה מוצאי שבת פי כמה וכמה, ועוד כל מיני דברים כדי לצמצם סובסידיות. אבל זה לא היו צעדים מספיקים, וההסבר המקובל, שאתה קורא היום את מי שמנתח את ההתפתחות באותה תקופה, ההסבר המקובל הוא שהם לא יוכלו לעשות דברים לא פופולריים כאשר הם נלחמו על השרידות השלטונית שלהם. אבל החידה, ומה שלא מוסבר, זה מה קרה אחר כך. ב-77 הליכוד עלה לשלטון. מדוע הם המשיכו באותו קו? וכולנו זוכרים שבגין דיבר על להיטיב עם העם. זאת אומרת, יש פה שאלה שהיא לא נחקרה. אפשר להעלות היפותזה. שאחרי כל כך הרבה שנים במדבר האופוזיציוני פחדו לחזור אליו. ולכן גם הם לא העזו לעשות. אחר כך, בתקופה יותר מאוחרת, שהאינפלציה כבר התרוממה לגבעים, שאפשר היה לקבל פחד גבעים, אז זכורה המדיניות של ארידור, כן, של הורדת מכסים, שאת הטלוויזיות לא הביאו לחנויות, אלא מכרו אותם ישר, הביאו במסעיות משדה התעופה ליד אליהו, שם ליד המגרש כדורסל. תקופת המחיקון ואנטי-מחיקון, אתה זוכר את זה? תקופת המחיקון, כן. זאת אומרת, עשו אז להיטיב עם העם דברים שבאמת ממש היה לשפוך נפט על מדורת האינפלציה. והשאלה היא, מדוע? זאת אומרת, הם הרגישו כל כך לא בטוחים בשלטון, ובגלל זה עשו צעדים פופוליסטיים כל כך? או שהיה להם, אולי, אני רוצה להציג שלוש אפשרויות. האחת היא זו, שהם פחדו לחזור למדבר הפוזיציוני, ולכן רצו לעשות דברים שמטיבים עם העם. הדבר השני זה באמת האידיאולוגיה הליברלית, שרצו לפתוח את השוק, רצו לפתוח את המשק, ולכן הליברליזציה, נקטו בצעדים ליברליים ולא, והדבר השלישי, או בוא נאמר, ניהלו מדיניות שלא הייתה במקום והייתה טרם זמנה אולי, נגיד את זה כך. והדבר השלישי, וירושה לי, בתור מי שישב לא מעט בוועדות שרים לעני כלכלה בראשותו של ארליך, פשוט לא הבינו את המטריה, לא הבינו איך מתנהלת הכלכלה, מצטער להגיד, אבל זה אני זוכר, גפני היה אז נגיד וישב על ידי והיינו מחליפים פתקים. הייתי אז יועץ כלכלי למערכת הביטחון. בואו נספר עוד סיפור בשני משפטים. ספיר בא בשעתו לדיין ואמר לו, אתה לא שר ביטחון, אתה שר כלכלי. אתה צריך לשבת ועדת שרים לעניין כלכלה. דיין אמר לו, לא רוצה. אני אשלח את היועץ הכלכלי למערכת הביטחון. וככה התגלגלתי לשבת בישיבות ועדת שרים לעניין כלכלה. ויצא לי כך שבערך שנתיים האחרונות של רבינוביץ' והשנתיים הראשונות של הממשלה החדשה, בין 75 ל-79. ואני אומר לך, עם כל הצער שבלב, סביב השולחן לא ישב ידע, לא ישבה הבנה של מה קורה במשק ואיך צריך לנהל את המשק. כשהגיע אחר כך, נו, תרדו מהגג, יגאל מגלידה, תכף אני זוכר בשמו, כן. שמדבר, הם משוגעים, תרדו מהגג, כן? הוא לא יכול היה להחזיק מעמד, משום שהוא נקט במדיניות שהם לא הבינו אותה. ולכן ארידור החליף אותו. והחליף אותו ארידור. תראה, לבגין היה לדעתי קו מאוד ברור, כפי שאתה אמרת, שלהיטיב עם העם. עכשיו, זה היה גם, היה פה גם עניין חברתי ברור מאוד, וזה הרצון ללכת לכיוון השכבות היותר מקופחות. ולכן גם לכל תוכנית השיקונים, השכונות, שיקום השכונות. עכשיו, זה היה קו ברור. יגאל הורוביץ. יגאל הורוביץ לא קנה אותו. ארליך, אני לא בטוח שחי איתו, כי ארליך בא מהליברלים, צריך לסגור. ארליך בא מכיוון של הציונים הכלליים. הוא היה סוחר. אני מסכים איתך שהוא לדעתי לא הבין את המקרו-כלכלה. אבל הרידור נקט במדיניות מוכוונת של להיטיב עם הציבור. אתה מסכים לי? תראה, יש פה נקודה, אני רוצה להכניס איזשהו נושא נוסף לדיון פה, וזה הסיפור של הייצוא ושל מאזן התשלומים, כי אני חושב, לפחות במחקרים שלי, שאני מסתכל על מסמכים מהתקופה, מ-75 ועד 85, הסכנה של מאזן התשלומים, ואני חושב שהרבה אנשים לא קולטים את זה, כי רוב הדיונים הכלכליים זה ליברליזם מול סוציאליזם וכל הסיפור הזה, אבל
מדינה קטנה כמו ישראל, שנתונה בקונפליקט ביטחוני מתמיד, שתלויה בסיוע חוץ מארצות הברית, המטבע חוץ, זאת סכנה אסטרטגית, לא פחות ממלחמה. ללא ספק, אבל זה גם היה נכון לפני המלחמה. נכון, אבל... אני זוכר את ספיר מדבר על... ואת ברונו מזהיר את ספיר, ממסע אל הדולר האחרון. עכשיו, מה קורה? אם אתה מסתכל על ההיסטוריה הכלכלית של ישראל, יש תקופות שבהן יש לה מקורות חיצוניים בטוחים, כמו למשל השילומים מגרמניה. אחר כך מארצות הברית בתחילת שנות ה-70. עכשיו, במחצית השנייה של שנות ה-70, ולמעשה עד 85, אנחנו רואים שארצות הברית מתחילה להשתמש בסיוע בקטנה. בקטנה, זה אף פעם לא היה התניה מוחלטת, אבל בואו תחתמו על הסכם פה, ותנהלו מסע ומתן פה, ותתקנו פה. והנושא הזה של מטבע חוץ הופך להיות סוגיה הולכת, שנעשית יותר מסוכנת מבחינתה של הממשלה, ובעצם זה מגיע לשיא ב-85, כי צריך לזכור, המשבר של 85 מדברים תמיד על האינפלציה, אבל זה היה משבר חוב. כלומר, משבר חוב, החוב החיצוני של ישראל מגיע לאיזושהי דרגה שהיא נמצאת כפסע מפנייה לקרן המטבע הבינלאומית. כלומר, באותה שנה, ב-85, ברזיל במשבר חוב, היא פונה לקרן המטבע, וכשמדינה פונה לקרן המטבע, היא למעשה מאבדת את הריבונות שלה. קרן המטבע לוקחת שליטה על תהליכים. ואני חושב שכבר בשלב הזה של סוף שנות ה-70, הבעיה של האינפלציה היא כרוכה בבעיה של מאזן התשלומים. אבל אני רוצה פה להעיר את זה הרע, שוב, במקרה הזה מניסיון אישי. צריך לזכור שאחד מהסיבות לגידול החוב, היו שני גורמים ידידותיים בתוך החוב. הבונדס מצד אחד, שאז שיחקו תפקיד די חשוב, והסיוע הביטחוני האמריקני. הסיוע הביטחוני האמריקאי, בשנים הראשונות, ניתן מחציתו כמלווה, ומחציתו כמענק. החוב היה חוב בתנאים לא מאוד קלים, זאת אומרת, הייתה לו פריסה טובה, אבל הריבית לא הייתה נמוכה, היא הייתה יותר טובה ממה שישראל יכולה להשיג, אבל הייתה מחיר הכסף לאוצר האמריקאי. באמצע שנות ה-80 הצלחנו לשנות את זה, והפכנו את זה למענק כולו. מתי וזה... לאחר המדינים? לא, זה כבר היה... וגם עשינו ריסייקלינג לחוב בריבית הגבוהה. לא, כי אחר כך זה יותר מאוחר, כן, זה יותר מאוחר. 88, 89. אבל אני מדבר על 82-3. עכשיו, אז הפכנו את הסיוע, עשינו תרגיל. מי שאר זה השר הביטחון, אני פעלתי מטעמו בין היתר בוושינגטון, והגענו להסכמה עם האמריקנים על הקטנה, קטנה בהיקף הסיוע, תמורת הפיכת כולו למענק. והגדלנו אותו שנה לאחר מכן חזרה לגודל הקודם. עכשיו, זה הביא למצב שבערך מ-83 ואילך, גידול החוב היה יותר מתון כתוצאה מכך, כי הסכומים היו משמעותיים, זה היה בערך 800 מיליון דולר לשנה של תוספת לחוב, שזה הרבה מאוד במושגים של אז, לא במושגים של היום, של היתרות שלנו היום. ואני חושב שמבחינה זאת דווקא השתפרנו, אבל אני חושב שהנושא של הייצוא, ומאזן התשלומים בכלל, בהחלט הפך בשנות ה-70 וה-80 לנושא הרבה יותר מרכזי משהיה קודם. תראה, אנחנו לא יכולים פה להיכנס לעומק של כל הדברים. האינפלציה כאינפלציה, ברגע שהמשק נהיה משק צמוד, והכל היה צמוד, היא לא הפריעה לה בדיוק. לא הפריעה יותר מדי. לא הפריעה יותר מדי. אתה ידעת, היה הסכם תוספת יוקר, שאני לא יודע כמה אנשים, על כמה אנשים זה חל, אבל רוב האנשים, ודאי ברמות השכר הגבוהות, היה להם הצמדה חודשית. לא עובד תוספת היוקר. עם תקרה, אבל הייתה תקרה להצמדה. לא, בהבדחה הנאמן, שהיה אז בסקטור הפרטי, קיבל את המשכורת שלו ב-16 לחודש, אחרי שפורסם המדד, בהצמדה מלאה למדד. זה היה, אנשים, עובדים בכירים במשק, כך שלא הרגישו את האינפלציה. איפה האינפלציה באמת פגעה? אתה צודק. המחירים היחסיים בין ישראל לבין העולם. ברגע שהדולר, זאת אומרת, היה כל מה פיחות, ו... מזן התשלומים היה בגירעון, והגירעון הזה הלך וגדל בגלל המחירים היחסיים. וקרסם להם בפיחות. זה, ברור, הייתה ספירלה כזאת, עשו פיחות, ואז המחירים, הכל צמוד להכל, אז המחירים עולים, השכר עולה, ואז הפיחות נשחק, ואז צריך לעשות את הפיחות, וככה הספירלה הזאת התגלגלה.
אבל הבעיה הריאלית האמיתית הייתה רק במאזן התשלומים, בהחלט, שם אין לך משחק, או שיש לך דולרים או שאין לך דולרים. ואני יודע, באוצר אז, החשב הכללי שעסק בזה, הוא זק לשמיים, אין לי דולרים, אין לי דולרים. באמת המקורות האלה, כמו המקבית והבונץ, אני זוכר אחר כך, כמה שנים יותר מאוחר, שכבר לא היינו צריכים בעצם את הבונץ, משום שהבונץ היה יקר מדי בשבילנו, אז האנשים בארצות הברית לא הבינו את זה, לידרס, הם לא הבינו, שבאנו ואמרנו להם, אנחנו לא צריכים את זה, זה יקר מדי בשבילנו, הם לא הבינו את זה, משום שקודם זה היה אוויר לנשימה. באמת, בסוף שנות ה-80, אבל זה כבר אחרי המשבר ואחרי המדיניות הכלכלית החדשה, התחלנו לגייס כספים במחירים סבירים הרבה יותר. אבל בואו נחזור רגע לשאלה, בכל זאת, שאני חושב שהיא במרכז דיוננו. האם האינפלציה הגדולה של שנות ה-80 היא תוצאה של המלחמה או תוצאה של מדיניות? אני לא חושב שזה תוצאה של המלחמה, משום שהסברתי. המלחמה, מה שהיא עשתה מבחינה כלכלית, זה שהיא הביאה לגידול בתקציב הביטחון או בהוצאות הביטחון, אבל במרכיב הדולרי שלו, ביבוא. כלומר, אבל כוח הייתה... אדם גם, בנושא כוח אדם גם. היה, אבל זה לא, אם אתה מסתכל על מה קרה לגרעון בתקציב, שזה המקור לעודף הביקוש. כן. כמה תרם הביטחון, ומתוכו כמה תרם הצד הדולרי של הביטחון. אז הצד המקומי, זאת אומרת, השקלים, המטבע המקומי, התרומה שלו הייתה מאוד קטנה, לא אומר שלא היה בכלל. אז מה היו מקורות הגירעון בתקציב? הסובסידיות, תשלומי העברה למיניהם, הוצאות הריבית על החוב, משום שהרי הממשלה מימנה גירעון של קרוב ל-20% מהתוצר. איך היא מימנה את זה? על ידי הלוואות. הלוואות מקומיות, אתה מדבר. הלוואות מקומיות. הרוב היה... כי הלוואות חוץ לא מגדינות אינפלציה. הלוואות מקומיות והתשלומי ריבית על ההלוואות המקומיות האלה הפכו להיות אחד המקורות להקטנת הגירעון, היה הקטנת החוב, שכתוצאה ממנו כבר תשלומי הריבית לא היו כל כך גדולים. קטנו במידה מאוד מאוד גדולה בהמשך. אבל אז הם גדלו. זאת אומרת, אם תיקח את מה שקרה לסובסידיות, לתשלומי העברה, לתשלומי הריבית, אתה מקבל הסבר ל-70%, אני חושב, מהגידול בגרעון, שהגיע לממדים מטורפים, כן? כמעט קרוב ל-20% מהתוצר בתקופה מסוימת. זה היה הלחץ הגדול של עודף הביקוש, שהביא לתהליך האינפלציוני. אבל תראה, אתה, בכל, רק עוד שנייה, אריה, בסופו של דבר, בשנת 79, היה מהפך באיראן. העלה מאוד את מחירי הדלק. מחירי הדלק, כמו שנהוג היה לומר, השפעתם על המחירים היא מאוד מאוד גבוהה. זאת אומרת, זה היה בכל זאת ייבוא של עליית מחירים מן החוץ, נכון? אז ככה, קודם כל, עד 79, עד שנפלה איראן, הרי המשבר אופק הראשון התחיל לפני מלחמת יום כיפור, ובעצם בעקבות המלחמה, מדינות ערב מפיקות הנפט עשו בו שימוש כנשק. חרם הנפט. חרם הנפט. הם החרימו את מדינות מערב אירופה שתמכו כביכול בישראל, והנישו אותם על התמיכה הזאת. אבל אני אומר שוב, משבר אופק והעלייה במחירי הדלק התחילה לפני מלחמת יום כיפור, ללא שום קשר עם המלחמה הזאת. הם השתמשו, לקחו טרמפ על העניין הזה והשתמשו בנשק הנפט בהמשך. ישראל באותו זמן, היה לה נפט מאבו רודז, היה לה נפט מאיראן, והיה לה נפט ממקסיקו. היא לא סבלה בכלל. נכון, מי שזוכר, והסקנים זוכרים, היינו צריכים לשים פתק על החלון של האוטו, ויום בשבוע לא לנסוע. זה לחסוך דלק, אבל לא היה לנו מחסור בדלק. זה לא, וגם היה אפשר, זה היה סיבה לשתים למכונית שנייה. ישראל בעצם לא הושפעה במישרין, אבל היא כן הושפעה משום שאימא... משבר אופק והעלייה במחירי הדלק. מחירי התשומות עלו. לא, גם מחירי התשומות עלו, אבל גם הביקושים לייצוא שלנו, היות במערב אירופה היה מיתון, אז גם הביקוש לייצוא שלנו נפגע. זאת אומרת, בוודאי שהיה השלכה למשבר אופק הראשון. אחר כך, בשנים הבאות, עדיין גם כן, ישראל ידע לתמרן בין מקורות הדלק שלה, באופן שלא הושפענו, ברור, גם אנחנו... איך אומרים, כשחבית הנפט התייקרה, גם אנחנו שילמנו יותר. וגם מחיר הנפט בארץ צמוד בצורה כזאת ואחרת לאיזשהו מחיר בחול. שמצוטט באגן הים התיכון. אבל בעקבות המלחמה,
המשבר אופק הזה השפיע עלינו לא במישרין אלא בעקיפין דרך הפגיעה שהוא פגע במדינות מערב אירופה בעיקר. אבל ב-79 שמחיר הדלק עלה באופן קיצוני זה השפיע עלינו מאוד. נכון, נכון. אז זה יותר רב. אריה? לגבי שאלת האינפלציה, אני באמת לא יודע אם לענות על השאלה שאלת, אבל מה שכן, מעניין לציין פה את ה... שבזמן אמת, בשנות ה-80, הייתה מחלוקת מאוד קשה בין כלכלנים לגבי מקורות האינפלציה. הייתה את התפיסה שנקרא לה יותר שמרנית, שאסף רזין היה מהכלכלנים התל אביבים ייצגו אותה, שהם הטילו את כל האחריות לאינפלציה על הגירעון. זה רעיון שהממשלה לא אהבה כמובן, כי זה נבע ממנו שכדי להתמודד עם האינפלציה אתה צריך לקטט את הוצאות הממשלה. והחידוש של ברונו ושל לוויתן מירושלים, בדיוק, הם הציעו אסכולה שנקראה אסכולה הטרודוקסית, שהם אמרו האינפלציה לא נובעת מהוצאות הממשלה, אלא מאינרציה. מה? לא רק. אתה יודע, במסמכים שלו, ברונו כותב שצריך לקטט את הוצאות הממשלה, ולא רק כדוגמה לציבור. אבל בסדר, נכון, אתם צודקים, לא רק, אבל לתפיסתם, הגורם העיקרי לאינפלציה, זה היה הספירלה הזאת, כתוצאה מהפיחותים שהממשלה עשתה. היעדר עוגן. ולאחר מכן, המאבק בין ההסתדרות לבין התעשיינים, על חלוקה בין רווחים ושכר. כן, אבל העובדה היא שהמדיניות הכלכלית של 84-5 עוצבה, ואנשים כמו ברונו היו בין האדריכלים של הגורמים החיצוניים שתרמו לה, שמו דגש לא מעט על קיצוץ בתקציב, כולל קיצוץ בתקציב ביטחון. לא. כן. אני הייתי שם. לא, אבל תשמע, פה היה באמת ויכוח בין אנשי האוצר והתוכנית של ברונו. עכשיו, אני לא אומר שברונו לא דרש קיצוץ, דרש קיצוץ בערך חצי ממה שהאמריקאים דרשו, אבל החלק המרכזי הייחודי בתוכנית שלו, זה היה הקפאת שכר. עכשיו צריך להגיד, שבסופו של דבר לא הממשלה... לא הקפאה להורדת, למטה היה הפחתת. לא, הקפאה נומינלית, כן. שתוביל להורדה ריאלית. כן. זה היה החידוש שלו, שהוא חשב שהוא יוכל להשיג ייצוב, בלי להכניס את המשק למיתון. כלומר, התוכנית האלטרנטיבית, שמי שקידם אותה זה מודעי, והבנק המרכזי, הם אמרו, אתה לא יכול לייצב את המשק ולהוריד את האינפלציה בלי מיתון, בלי העלה של הריבית לרמות מאוד מאוד גבוהות. בסופו של דבר צריך לציין שהתוכנית של ברונו לא עבדה כמו שהוא ציפה. בסופו של דבר, באמת הממשלה נאלצה לקצץ. היא קיצצה ממשית, כולל כמו שאמרנו קודם, קיצוץ בהוצאות המקומיות של תקציב הביטחון, באופן משמעותי למדי. וביטול כמעט מוחלט של הסובסידיות. כן. כמעט, אין מוצרי יסוד, צומצמה הרשימה לכלום. אני לא מקבל את זה, זה לא נכון. אני זוכר מאמר של ברונו שנקרא ממשלה שלוחת רסן. מה זה שלוחת רסן? זה שיש לה גירעון בלתי סביר, כן? שיש לה הוצאות מוגזמות, שיש לה חוסר ריסון תקציבי, חוסר ריסון פיסקלי. תראה, זה הוויכוח, אני אראה לך, לא, יש מסמכים מאוד מפורשים בעניין הזה, שברונו בערך, הקיצוץ שדרשה התוכנית שלו היה בערך חצי ממה שדרשו הכלכלנים האחרים, וממה שדרש גם מודעי. זה על מה מדובר? האמריקאים דרך אגב מאוד עמדו. הנושא של הגירעון התקציבי בעיני האמריקאים היה מרכזי. אני צריך לומר, שוב, כמי שהיה נוכח בדיונים, תראו, צריך לזכור, קודם כל יש עובדה שיוצא דופן בהיסטוריה שלנו. המעורבות האמריקאית בתוכנית הכלכלית החדשה של 84-5, זה דבר שאין לו אח ותקדים. לא במדינת ישראל, ואני מספק עם הרבה מדינות אחרות, לפחות שלא פשטו את הרגל. זאת אומרת, המעורבות האישית של שולץ הייתה חלק משמעותי מאוד במדיניות הכלכלית. דבר שני, המדיניות של נשיא רייגן, ששולץ היה חלק ממנה, הייתה, שמה דגש עצום על הפחתת הגירעון התקציבי. והדבר הזה עבר
גם שלהם. שלהם, אבל זה השפיע מאוד גם על הדיונים איתנו. כלומר, ממשלה קטנה. בדיוק, בדיוק. זאת אומרת, הקו היה, הקו הפוך למה שהיה, נגיד, בתקופת ראש הממשלה בגין, והתקופת להיטיב עם העם. זה הייתה בעצם דרישה מאוד ברורה להדק את החרצובות באופן מאוד קיצוני. לא, ללא ספק. ומבחינה זאת זה גם הצליח. זאת אומרת, זה בעצם בסופו של יום, בסופו של יום, מה שקרה ב-85, הרי העמיד אותנו למקום חדש, ובין היתר זה נבע מקיצוצים תקציביים ומקיצוץ ברמת החיים של התושבים. שבעצם הלכנו, הממשלה הלכה במידה רבה כאילו נגד העם, במידה לא מעטה. הערה קטנה, רק הערה בעניין הזה. תראה, תוכנית הייצוא, כמו שאתה אומר, וגם הסכמנו את זה מכל, מעל השתי מטרות. האחת זה להוריד את האינפלציה, והשנייה זה לשפר את מאזן התשלומים. עכשיו, כדי לשפר את מאזן התשלומים, הם ניסו גם להוריד את השכר הריאלי. בפועל, הם הצליחו רק במטרה אחת. כלומר, עד 91, כאשר מגיעה עלייה הרוסי, המשק הישראלי פחות או יותר הוא מג'עג'ע בהאטה כלכלית, ואת המאזן התשלומים הם לא מצליחים לארגן. אבל את האינפלציה כן. את האינפלציה כן. את האינפלציה כן. כלומר, מדרגה. הם לא מצליחים להקפיא את השכר. היא נתקעת על מדרגה של 20%. כן. רק אחר כך, כשהתחיל היעד התקציבי. שנתי, 20% שנתי, לא חודשי. כן, זה אחרי 400% אחוז. לא, אבל אני נתקע על מדרגה ולא ידעו איך לצאת אותה, ובעצם מי שאחר כך זה יד, מדיניות יד האינפלציה של פרנקל, שהיא לאט לאט הצליחה להוריד את הדם. אני רוצה להגיד משהו לטובת הצדק ההיסטורי. כן. משום שאני חושב שאנחנו עושים פה עוול למה שהוגי תוכנית הייצוב, וזה לא היה רק ברונו, היו עוד אנשים שם. עמנואל שרון היה מרכזי. עמנואל שרון היה המנכ״ל, ומ"מ פרנקל מבנק ישראל היה שותף לזה, ואמנון נויבך שהיה יועץ של פרס היה שותף לזה. הוויכוח בין ברונו לבין אסכולה תל אביב נקרא לזה, אסף רזין ואחרים, שהוא אמר לא מספיק ריסון תקציבי, צריך גם התערבות במחירים, והמדיניות של הקפאת המחירים והשכר, שזה מה שעושה את זה מאורתודוקסי לאתרודוקסי. זה היה ויכוח הגדול. יעקב, אני אחרי התוכנית, אני אשלח לך מסמכים. יש שם אסף רזין באופן מפורש אומר, התוכנית של ברונו לא דורשת מספיק קיצוץ תקציבי. פחות להיות אחרי. אבל הוויכוח האמיתי היה בין זה שהאם מספיק רק ריסון תקציבי, או שצריך להוסיף לזה גם התערבות אדמיניסטרטיבית, במערכת המחירים, כדי ליצור את העוגן ולהביא להפסקת האינרציה האינפלציונית. כן, אבל הייתה שם תחלופה גם, אבל בסדר, אנחנו נמשיך את הדיון אחר כך. אני רוצה להגיע לך לסיכום. בסופו של דבר, מה שעולה מהשיחה שלנו הוא ככה, שמלחמת יום הכיפורים הייתה אירוע מכונן ללא ספק, הביא לעלייה בהוצאות הביטחון המיידיות בצורה קיצונית. חלק מזה מומן מגורמי חוץ, ולכן השפעתו על היום-יום בתוך הארץ לא הייתה גדולה. אבל מה שקרה במקביל הוא שגם תוכניות חברתיות שהגיעו לפריחה הגדילו את ההוצאות, ההוצאות בשקלים, לא דווקא האזרחיות מצד אחד, ומצד שני מדיניות יחסית שלוחת רסן אחרי 77 היא תרמה להגדלת האינפלציה כנראה יותר ממה שהמלחמה תרמה לה. וזה הביא אותנו לאותו משבר שהמדיניות הכלכלית של 85 הוציאה אותו ממנו. האם זה נראה לכם סיכום הוגן? סיכום הוגן. טוב, אז אם אנחנו הגענו להסכמה, אנחנו יכולים להיפרד ולהגיד תודה רבה. תודה רבה לכם, יעקב ואריה. תודה רבה לך.